ערב טוב לכולם. בראשית דבריי הייתי רוצה קודם כל להודות לבעל הבית, לבעלת הבית, שפותחים את הבית כל פעם בשמחה וברחבות הדעת, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן להם שפע ברכה והצלחה, והבית הזה ייפתח רק לשמחות בעזרת השם, בלב שמח. וביחד עם כל המשתתפות כולם, כל אחת ואחת בעניינה היא, אז שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו שפע של ברכה והצלחה. טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו בתשעת הימים, אנחנו נמצאים ב-216 השעות הקשות ביותר שיש לעם ישראל. יש לנו 24 שעות ביממה, כפול 9, שזה 9 ימים, זה יוצא 216. וזה גימטריה של המילה אריה. אריה זה 216. מה? תודה. מה המזל של החודש הזה? אריה. מזל אריה, נכון. בית המקדש, איך קוראים לבית המקדש? איך הוא מכונה בנביא? אריאל. אוי, אריאל, אריאל. ככה הנביא מכנה אותו. בית המקדש נקרא גם בשם אריה. כידוע שכאשר שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, זה רק בבית הראשון היה, ששלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, ירדה אש מהשמיים. הרי פעם שאל אותי מישהו, אמר לי, מה הבעיה? יש לנו אדריכלים טובים, בוא נבנה את הבית מחדש, מה צריך לחכות למשיח? אז אמרתי לו, לבנות בית, בלוקים, זה כל אחד יכול לבנות. בארגנטינה, לא בארגנטינה, בברזיל, אמר לי מישהו שבנו שם נוצרים דגם של בית המקדש השני אחד על אחד. זאת אומרת, לפי המידות ולפי השטח. אני הייתי פעם עם הרב זמיר כהן בארצות הברית. היינו בלוס אנג'לס, והייתי שם באיזה בית הכנסת. ואז אמר לי שם הגבאי, בוא, אני רוצה להראות לך משהו מעניין בחצר האחורית של בית הכנסת. לקח אותי לשם, היה שם אנגר ענק, ובנו שם מודל של בית המקדש השני עם הר הבית, כל הר הבית כולו, ובפנים את בית המקדש השני. משהו מדהים, ממש, אני אף פעם לא נתקלתי בכזה, אבל משהו גדול מאוד, ממש ענק, היה צריך לעשות סיור מסביב הדבר הזה. לא משנה שלצערנו הרב הוא אמר לי שהבית כנסת מחר עומדים לסגור אותו. למה? הוא אמר לי, יש סכסוך משפטי על הבית כנסת. בגלל שנאת חינם הם הולכים לבית משפט, בקיצור בלגן על המקום. אמרתי לו, יש לכם פה בית מקדש, על השנאת חינם סוגרים לכם את הבית הכנסת. זה ממש, הרגשתי ככה בחוש, לא חורבן בית המקדש, אבל המריבות וכל הקשקושים, על זה חרב הבית. אז ששלמה המלך בנה את בית המקדש, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, שתהיה השראת שכינה בבית הזה. ואז כתוב שירדה אש מהשמיים על גבי המזבח. והאש הזו החזיקה מעמד 410 שנים, קצת פחות. האש הזו הייתה נמצאת על גבי המזבח. כל בוקר יש מצווה להביא שני גזירי עצים. זה נקרא קורבן עצים. אבל לא בגלל שצריך את זה, אלא איך אומרים, תשים, שיהיה. אבל באמת, באמת, האש הזו הייתה רבוצה מן השמיים. באיזה צורה האש הייתה על גבי המזבח? אז כתוב בחז"ל שהאש רבצה על גבי המזבח בצורת אריה. היית מתקרב, היית רואה דמות של אריה, כאילו, מאש, רבוץ על גבי המזבח. זה שזכינו, אז בית המקדש היה אריאל, ורבצה עליו השכינה בדמות אריה, שזה מסמל אחד מהסמלים של הקדוש ברוך הוא, זה אריה, אחד מהסמלים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו סיפרנו במפגש הקודם על רבי יהושע בן חנניה וחכמי אתונה. אתם זוכרים שהוא עם הנחש כמה זמן הוא בעיבור, ואז הוא הביס את חכמי אתונה, הוא שם התווכח איתם. זוכרים את הסיפור, אני לא אחזור עליו פעם שנייה. הגמרא מספרת במקום אחר שפעם אחת הקיסר אמר לו, האלוקים שלכם, אתם היהודים, האלוקים שלכם ממשילים אותו כמו אריה. אמר לו, אריה זה לא איזה משהו מיוחד, כל חייל, כל פרש, כך הוא אמר לו, פרש עם סוס, עם פלצור, יכול ללכוד אריות. יש שם אנשים שלוקדים אריות, צ'יטות, נמרים, אריות, זה, אם אתה לומד את הטכניקה, אתה לוקד את האריה, אריה זה בעל חיים, זה לא בן אדם שהוא מתוחכם.
אריה יש לו דפוסי התנהגות, דפוס את הדפוס התנהגות שלו, תלכוד אותו, לוקדים הריות. אז מה, אלוקים שלכם נמשל לאריה? פרש, לוקד אריה. אמר לו רבי יושב בן חנניה, זה לא האריות מהסוואנה באפריקה. הם דובר באריה שנקרא אריה דווי אילאי, אריה של מעלה. מעלה, אריה של מעלה, אריה של מטה, אני מכיר אריה אחד, לא אמרת עכשיו מספר לי סיפורים. אמר לו, האריה הזה, לא כדאי לך להכיר אותו. למה אתה לא תצליח לעמוד שהוא יגיע. אמר לו, תביא אותו לפה. אמר לו, אני לא ממליץ לך. אמר לו, אמרתי לך, תביא אותו, לא מפחד מהאריות. אמר לו, רבי יהושע, אז אני אתפלל. אומרת הגמרא, התפלל רבי יהושע שאותו אריה מיוחד, שנקרא בשם אריה דווי אילאי, אריה של מעלה, בארמית, דווי אילאי, מבית מעלה, אריה של מעלה, שהקיסר, איך אומרים, ירגיש אותו, כן? יכיר אריה מסוג אחר שהוא לא מכיר. אז כתוב שהאריה הזה נעקר ממקומו והתחיל להתקרב לכיוון רומא. מרחק 1,600 קילומטר. הוא נתן שאגה ראשונה, שורת אבנים שהייתה על החומה ברומא נפלה. וכל הנשים ברומא, הגויות, שהיו בהיריון, מהפחד הפילו. הוא התקרב למרחק 1,200 קילומטר. נתן שאגה פעם שנייה, הקיסר התגלגל מהכיסא. וכל הגיבורים שלו נפלו להם השיניים, מהפחד, השתחרר להם, כל התותבות נפלו להם, במכה אחת. אז רבי יהושע אמר לו, אתה רוצה שהוא יתקרב עוד קצת? לא, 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 תעשה טוב, אפשר להחזיר אותו בחזרה, זה בסדר, הבנתי. הרעיון הובן, לא צריך להמשיך הלאה. הקדוש ברוך הוא נמשל כאריה. המהר"ל אומר שעם ישראל זוכה, חודש אב זה מזל אריה, זה החודש הכי טוב בשנה. הכי טוב. אבל מה קרה לנו? לצערנו, הייתה לנו שנאת חינם, אכלנו אחד את השני. אז מה שקרה זה שהאריה הזה, כך אמר, אומר המהר"ל, התהפך מאריה של קדושה, מה שדיברנו, התהפך לאריה של טומאה. חודש מזל אריה, חודש אב, זה החודש הכי גרוע לנו, הכי גרוע. כל האסונות בעם ישראל קרו בחודש הזה. חורבן בית המקדש הראשון, חורבן בית המקדש השני. מרד ביתר. מרד ביתר זה הסיפור המפורסם עם בר כוכבא וביתר. ביתר נפלה ביום תשעה באב. והיה שם מרחץ דמים עד כדי כך שהיו שלוליות של דם שהגיעו עד הצוואר של הסוסים. טבח נוראי, נוראי. הנשיא בדור הבא אחרי החורבן קראו לו רבן שמעון בן גמליאל. הוא אמר שהוא היה במרד ביתר בתוך העיר, הוא היה ילד. הוא אמר, היו שם 400 בתי ספר, שבכל בית ספר היו 400 תלמידים. כמה זה 400 כפול 400? כמה? 16,000. ובכל, סליחה, לא, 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 תהיתי. בכל בית ספר היו 400 מורים, ולכל כיתה היו 400 תלמידים. סליחה, זה החשבון. הוא אומר מיליונים, מיליונים היו שם, שבאו וצרו על ירושלים, אז כולם התבטחו שכל אחד ייקח את היפרון שלו, היפרון, חדד אותו, יעשה ככה לגויים, עושים אותו מסננת. הוא אומר, ולצערנו הרב, שנכנסו הרומאים לביתר, טבחו את כל המיליוני ילדים הללו על קידוש השם. הוא אומר, אני היחידי ובן דוד שלו, שניצלו מכל אותם הילדים. זה קרה בתשעה באב. ההתנתקות, עכשיו, לא מזמן, תשעה באב. גירוש ספרד, תשעה באב. ליל הבדולח, תשעה באב. עוד הרבה אירועים קשים מאוד, מלחמת לבנון השנייה, תשעה באב. כל האסונות הגדולים שהיו לנו זה בחודש אב. ולמה? כי ברגע שלא היינו במצב של קדושה, אז הכל התהפך לרעה. ומי הגיע במזל אריה? יש עוד אחד שקוראים לו אריה, וזה נבוכדנצר. הנביא אומר על נבוכדנצר, עלה אריה מסובכו. דיינו מהסבך, כאילו כמו איזה אריה שנמצא תוקף. מתוך סבך השיחים, נבוכדנצר נקרא אריה. שנתנו כאן שיעור על מלכת שבא, אם הציבור כאן זוכר, דיברנו שנבוכדנצר היה רוכב על מה? אתם זוכרות? על אריה. ומה היה הרסן שלו?
נחש, נכון. אריה עם רסן של נחש, כך אומרת הגמרא במסכת שבת. למה אריה עם נחש? אז הוא אמר, נבוכדנצר כידוע, המקורות שלו, הוא הגיע משלמה המלך ומלכת שבא. ושלמה המלך זה מלכות יהודה, שהסמל של יהודה זה אריה. ומלכת שבא הייתה מהצד השני, הצד של הנחש. ונבוכדנצר כביכול הגיע משניהם יחד. לכן הוא אמר, בעוצמה שלי אני רוכב על אריה, שזה מלכות יהודה, עם רסן הנחש, שזה הכוח של מלכת שבא. זאת אומרת שמתי שחרב הבית, אז מי הגיע? הגיע האריה, אבל האריה של הצד השני. האכזריות שלו הייתה נוראה. כתוב, וחשוב לדעת את זה, זה ההיסטוריה שלנו, ואנחנו לא תמיד יודעים. אנחנו, ההיסטוריה שלנו זה לא 70 שנה האחרונות. יש לנו היסטוריה עם שורשים עמוקים מאוד. נבוכדנצר היה מתנהג כמו חיה. חיה, ממש. בן אדם חייתי. לא אדם, חיית אדם. ופעם אחת נכנס צדקיהו המלך. צדקיהו היה מלך יהודה משולשלת דוד המלך. נכנס פעם אחת לחדר האוכל הפרטי של נבוכדנצר, והוא ראה אותו, סליחה שאני אולי קצת יחריד אתכם, תופס ארנבת חיה, ותולש ממנה איברים איברים ואוכל. והארנבת מפרפרת לו ככה חיה על השולחן. תדמיינו לבד מה קרה שם. ונבוכדנצר מאוד התבייש. כי אחרי הכל, כמה שהוא חייתי, אבל הוא מלך. מלך יש לו גינוני מלכות, זה מתקרב לקניבלים, זה לא מתקרב לגינוני מלכות. אז הוא ראה את צדקיהו, אמר לו, אתה ראית משהו שאסור לך לראות. תשבע לי בשם של האלוהים שלך, שמה שראית פה בחדר אתה לא מספר. צדקיהו נשבע לו, אמר לו, אני נשבע לך בשם השם, לא מספר את מה שראיתי. אמר לו, אתה משוחרר. והוא לא הצליח להתאפק. כל פעם דיברו, נבוכדנצר, איזה מלך, איזה מלך, הוא ראה אותו, הוא ראה אותו, איך אומרים, הוא ראה אותו בלי תחפושת. ואז זה ככה, יושב לו פה, אבל מצד שני הוא נשבע, אסור לו לדבר. יש לך מידע, ואתה מידע חם, משהו שאם הוא יוצא לתקשורת, איך אומרים, אתה בכותרות, אבל מצד שני אסור לך להוציא אותו. יש דרך אחת, שאפשר לעבור, ולספר על משהו שנשבעת, מה הדרך? לגשת לחכמי ישראל ולבקש עטרה על השבועה. אז הוא הלך לסנהדרין ואמר להם שיש לו משהו. הוא לא נרדם בלילה מרוב שזה. אז מה זה? אז אמרו לו, התירו לו את השבועה. ואז הוא סיפר את הסיפור, וכמובן שנבוכדנצר בשלב מסוים שמע את זה. שנבוכדנצר כבש את ירושלים. הוא אמר למפקדים שלו, אני רוצה פה את הראש של צדקיהו. הוא פגע בכבוד שלי, היום יום הדין, לא מוותר לו, רוצה אותו פה. אבל צדקיהו לא היה טיפש. שהוא מראש ידע שנבוכדנצר יחפש אותו, הוא החליט לברוח מירושלים. בדרך מאוד מאוד מקורית, הוא חפר מנהרה. אגב, יש אותה עד היום בירושלים, בעיר דוד. המנהרה הזו נקראת מנהרה צדקיהו. שמעתם פעם על מנהרת צדקיהו? אני אשבטר. מה? לא? כן. יש את זה עד היום, אפשר לראות, זה... בעיר דוד, מנהרה, מתחת לארמון שלו, ועד העיר יריחו, כמעט ים המלח. מנהרה ארוכה, היום אין לנו את כל המנהרה, יש אבל קטע די נכבד. מנהרה שהוא חצב אותה מתחת לאדמה, אלה ימח שמם הערבים לא המציאו את המנהרות. ובטח לא בשיטות שלהם. הוא חפר בסלע יצוק, בסלעים של ירושלים, חפר מנהרה עד ים המלח. הוא אמר, ביום שפורצים לירושלים, כל המשפחה וסגל מצומצם, יורד למערה, סוגרים את המכסה, ונבוכדנצר יכול לחפש אותם. הבעיה הייתה שהקדוש ברוך הוא הסגיר אותם. ושפרצו לירושלים, נכנסו, הנביא כותב, נכנסו לארמון המלך. אבל צדקיהו איננו, לא הוא ולא המשפחה, נוגעים בסירים, כל הסירים חמים. הבן אדם היה פה. זה לא שהוא הלך לפני... הוא היה פה, אבל איפה? הפכו את הבית, לא מצאו. חיפשו בחצרות ירושלים, לא מצאו. הפכו את העיר. תפסו אנשים, אמרו להם, דברו, איפה נבוכה, איפה צדקיהו? אין, הבן אדם נעלם, אף אחד לא ידע. אבל הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה משהו, אז העניינים מסתדרים. שני חיילים ראו צבי.
אמרו, גם ככה כבשנו את ירושלים, בוא נתפוס את הצבי הזה. תרחו את החץ, הופ, הצבי חמקמק. נתן כמה דילוגים, ברח, והתחיל מרדף בין הפרשים לבין הצבי. והצבי דהר ודהר לכיוון אזור העיר יריחו. ובדיוק מתי שהגיע לפתח המערה שצדקיהו צריך לצאת משם, הצבי נעמד. כמה דקות לאחר מכן, מי מגיח מבין השיחים? צדקיהו. הוא והילדים שלו. הם תפסו אותו, ויתרו על הצבי. תפסו אותו, הביאו אותו לנבוכדנצר. נבוכדנצר לא היה בירושלים. הוא המתין במקום אחר, באזור, קרוב לאזור לבנון, טורקיה. לקחו אותו לנבוכדנצר. נבוכדנצר אמר לו, למה עברת על השבועה שאני נשבעתי, שאתה נשבעת לי? אז הוא שתק, הוא לא רצה להגיד. נבוכדנצר בירר כבר לפני כן שהסנהדרין הם אלו שהתירו לו את השבועה, והוא הניש את הסנהדרין בעונש קשה מאוד. אבל לצדקיהו הוא לא ויתר. הוא אמר לו, תשמע טוב, אתה ראית בעיניים שלך משהו שאסור היה לך לראות. ודיברת. אז עכשיו העונש שלך יהיה מידה כנגד מידה. לקח את הילדים שלו ואמר לו, זה יהיה המראה האחרון בחייך. הרג את ילדיו לפניו, ואחרי שהרג את ילדיו ניקר לו את העיניים. אין אפשרות לראות יותר. זה המראה האחרון. לקח אותו עם העיניים השם ישמור המנוכרות, הוריד אותו לבבל, וארבעים שנה צדקיהו ישב עיוור בכלא. 40 שנה. עד שנבוכדנצר מת. ביום שנבוכדנצר נפטר, הוציאו את צדקיהו מהכלא. המלך הבא, הבן של נבוכדנצר, אמר לו, אבא שלי יתעלל בך. לא מגיע לך את מה שמגיע, הוא לא היה בן אדם. הוציא את צדקיהו מהכלא, אמר לו, אתה יושב לאכול על השולחן שלי. אתה תקבל אוכל ממני, אתה מלך. אתה היית המלך של היהודים, לא מגיע לך לשבת בכלא. יום למחרת שהוציא אותו מהכלא, צדקיהו נפטר. לא זכה אפילו ליהנות מזמן השחרור. זה חלק קטן, מה שאני אמרתי עכשיו, זה חלק קטן מהימים הללו של חורבן בית המקדש. והימים האלו, תדעו לכם שמצד אחד הם מאוד קשים, זה אגב הסיבה לאבלות. מה פתאום אנחנו מתאבלים? כי זה היה אסון לאומי. זה משהו שאי אפשר לעבור עליו בשתיקה, זה זורם לנו בדם, זה קורות עמנו. חייבים לדעת את זה. ועל זה אנחנו מתאבלים ביום תשעה באב, והיו עוד המון אסונות ביום הזה. אני ככה על קצה המזלג אני נגעתי. אבל לצד האסון, אנחנו יכולים לדעת שיש פה נחמה. והיום הזה נדבר על נחמות, לא רק נדבר על האסונות. אסונות, עם ישראל יש לו הרבה אסונות, אבל העיקר זה הנחמה. כמו שאתם ראיתם, מזל אריה הוא מזל מאוד תקיף, זאת אומרת, זה מזל תוקפני. אם חס וחלילה אנחנו לא בסדר, אז זה תקף אותנו קשות. אבל אם עם ישראל בסדר, אז אנחנו יודעים שהימים הללו עומדים להתהפך לנו לססון ולשמחה. וזה 216 שעות, מראש חודש אב ועד תשעה באב, זה הגימטריה של המילה אריה. אריה זה 216. וזה גם הגימטריה של המילה גבורה, ג' ב' ו' ר' ה' 216. גבורה, אריה, זמנים שתקפים, אבל התוקף יכול להיות תוקף לטובתנו של קדושה וטהרה. חס וחלילה שאנחנו לא בסדר, אז התקיפה הזו, תקיפות הדין הזו, היא פוגעת בנו לרעה. אבל צריך לדעת שגם בזמנים הכי קשים, מהנקודה הזו יש לנו מהפך שהוא מהפך לטובה. המדרש מספר שביום שחרב בית המקדש, ביום החורבן, בית המקדש חרב בירושלים, היה איזה יהודי אחד שכנראה היה גר באזור הגליל, מקום אחר בצפון הארץ, והיה חורש את שדהו. הוא לא ידע שנחרב בית המקדש בירושלים. למה פעם לא היה וואטסאפ שאפשר לדעת את הכל צ'יק צ'ק. מי שהיה בירושלים ידע שירושלים חרבה, מי שלא היה, לקח איזה שבוע, אני יודע מה, כמה זמן שלוקח, עד ששמועות עוברות ממקום למקום. ביום תשעה באב הוא חרש את, חרש את השדה שלו, הוא לא ידע שנחרב בית המקדש בירושלים. השור שלו התחיל לגעות. היה שם איזה ישמעאלי, ימח שמם וזכרם, מכיר בשפה של החיות. ואז הוא פנה ליהודי ואמר לו, מה אתה חורש? תפסיק! בית המקדש שלכם נחרב.
הוא לא יודע איך, הוא הבין את זה מהשפה של בעלי החיים. כתוב שבעלי חיים, היכולת שלהם, אין להם בעיה לראות דברים, אנחנו בני אדם, אם יראו לנו מלאך, אנחנו יכולים לצאת מדעתנו, זה מלחיץ בן אדם. אז העין שלנו לא קולטת את הדברים האלו, כי יש לנו מודעות. המודעות הזו יכולה להטריד אותנו, אנחנו לא נתפקד נורמלי. אבל בעלי חיים שאין להם מודעות... כמו יללות של כלבים למשל, בעיר אומרים שזה... כתוב שם, כלבים מייללים, מלאך המוות בעיר. כן, הם מלחים... ככה כתוב, כלבים בוכים, מלאך המוות בעיר. אסור, זה... כן. לכן כתוב שבליל הסדר, שהקדוש ברוך הוא הקע את כל בחורי מצרים, כתוב ולא יחרץ, כלב לשונו, אף כלב לא ילל. אבל היה מוות. התשובה היא, כי מה שרבנו אמר, זה לא יהיה מלאך המוות. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. אז אם הכלבים היו מייללים, אז הם אומרים מלאך המוות, זה לא הקדוש ברוך הוא, מלאך המוות הורג את המצרים. אז הכלבים כולם שתקו. להראות שזה לא מלאך המוות, זה המצרים מקבלים על הראש, אבל זה מגיע מהקדוש ברוך הוא. יש גם בעלי חיים שהם רואים דברים, כמו למשל האתון של בילם, זה לא מזמן ראים. ראת המלאך, בילם לא ראה את המלאך. למה הבעל חיים רואה? לא שהוא יותר טוב מאיתנו. הבעל חיים רואה מסיבה פשוטה. כיוון שהראייה הזו לא מטרידה אותו, זה לא מפריע לו, לא משבש לו את החיים. הוא לא מבין את המראה שהוא רואה. כנראה שאותו בעל חיים, אותו שור שגאה, כנראה שהוא נחשף לאיזה מידע מסוים. אז הוא הביע אותו בשפת הבעלי חיים. אנחנו לא מבינים את זה. אבל יש שפה, תדעו לכם, הבעלי חיים יש שפה, כל הציוצים וכל הדברים האלו, זה שפה מוחלטת, לכל דבר ועניין, רק אנחנו לא יודעים לפענח את השפה. אבל היו אנשים, גם בזמן הגמרא, שהיו יודעים לפענח את שפת החיות. לאו דווקא יהודים, גם גויים. היה פעם אחת רב אחד שנפל בשבי, והיה איזה עורב שעמד על העץ, אתם יודעים, לפעמים אתם הולכים ברחוב, יש איזה עורב, צועק לכם וזה, אתה מסתכל, מה אתה רוצה ממני עכשיו על הבוקר? הוא אומר לך משהו. אנחנו לא מבינים מה הוא אומר. היה שם איזה עורב, צעק עליו, צעק על אותו רב, הגמרא מביאה את זה. היה בן אדם מבין גוי, מבין בשפת העופות. הוא אמר לו, אתה יודע מה העורב צועק עליך? קראו לו בשם רב איליש, זה היה השם שלו, רב איליש. הוא אומר, העורב אומר, איליש ברח, איליש ברח, כאילו אתה יכול לברוח מהכלא, לא יתפסו אותך. רב איליש אמר, אני לא בורח, למה העורב שקרן. זה פעם לא פעם ראשונה שהוא משקר, גם בטבע הוא יצא, חזר, אולי... עורב לא מסמל על דרור, עורב לא מסמל על חופש. העורב, נוח, אמר לו, צא מהטבע, חזר לטבע. הוא אומר לו, בנה, הטבע זה בית כלא, צא, לא, חוזר. עורב לא, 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 לא מעביר דרור, לא מעביר שמחה. אחרי כמה זמן הגיע יונה, והיונה גם מנהמת, יש לה כמו תיבת תמודה כזו. אז אצלנו, זה מטריד אותנו, מה הרעש הזה עכשיו של היונים? אבל היא דיברה איתו, היא העבירה לו מידע. הוא אומר, מה עכשיו? הוא אומר, היונה אומרת, איליש ברח, איליש ברח. אמר, היונה נמשלה לכנסת ישראל. כנסת ישראל לא משקרת. יונה לא משקרת. אגב, גם נאמנות, אתם יודעים, התור והיונה מאוד נאמנים אחד לשני. יונה זה נאמנות. אם היא אומרת, ברח, אני בורח. כאן ברח, ההוא ששמע את שפת תעופות, אמר, אם הוא בורח, אתם מכירים את זה שלפעמים יש פקק ואמבולנס מגיע, אתה נצמד אליו, אתה אומר, אולי גם אתה תצא מהפקק. אז הוא אמר, אם הוא בורח, נצמד אליו, אולי גם אנחנו נברח. לא הצליח לו. את ההוא תפסו, והיא נשברח. ככה מביאה הגמרא, יש שפה לבעלי חיים. אז הישמעאלי הזה, ימח שמו, אמר לו, תפסיק לחרוש, בית המקדש של היהודים חרב. אז הוא הפסיק, אותו יהודי הניח את המחרשה, לקח את הבגד, קרא אותו, ישב על הארץ, התחיל לבכות, נחרב בית המקדש. אחרי כמה דקות, השור פעה פעם שנייה. הישמעאלי הקשיב, אמר לו, קום, תמשיך לחרוש. אמר לו, למה? אמר לו, היום נולד המשיח שלכם. עכשיו נולד המשיח. לכן, אגב, החודש הזה, איך קוראים לו? ביהדות, מנחם אב. זה השם המלא. חודש אב, אנחנו מוסיפים לו את המילה מנחם. מה הסיבה? כיוון שבחודש הזה יש לנו נחמה. מה הנחמה? אחד השמות של המשיח זה מנחם אב. אז מישהו שאל אותי, מה? אז המשיח בן 2,000 שנה. יש לו זקן לבן ארוך, ארוך אם זה ככה. בן 2,000 שנה.
התשובה היא לא, לא. המשיח, אני אסביר לכם משהו. משיח הכוונה משוח, דיברנו על זה כמה פעמים, מלשון נבחר, כמו נבחר העם. אז כביכול, בכל דור, בכל דור, הקדוש ברוך הוא בוחר בן אדם, שהוא ראוי מבחינה רוחנית, להיות הגואל של עם ישראל, והוא מבחינת משיח. למה הוא לא מתגלה? כי אין לנו זכות עדיין, כי עדיין הציבור לא מתאים. עכשיו, מה קורה אם הדור לא היה מתאים? דור הולך, דור בא. אז בדור הבא, יש לנו את המשיח, עוד נשמת משיח חדשה. ככה בכל דור. סליחה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תודה רבה. טוב, אז ככה זה בכל דור ודור, שבכל, גם בדור שלנו. אם נהיה בעזרת השם זכאים, אז יש בן אדם בדור שלנו שהקדוש ברוך הוא יבחר, אולי בחר, אני לא יודע, יבחר בו שהוא יהיה המשיח. חס וחלילה, אם לא נהיה ראויים, יגיע הדור הבא. וגם בדור הבא יהיה אדם מסוים שהוא נבחר. כל דור יש מושג שנקרא נשמת משיח. זה המושג. בן אדם שראוי, צדיק מאוד גדול או משהו כזה, שהוא ראוי להיות מבחינת המשיח. זה למעשה הרעיון שמסתתר מאחורי הדבר הזה. מה חכמנו רצו ללמד אותנו? תדעו לכם, גם ביום הכי קשה, גם בשבר הכי גדול, דווקא מנקודת השבר, משם מתחילה הצמיחה הגדולה. וזה נקודת המהפך. וזה מלמד אותנו יסוד גדול מאוד לחיים. כל אחד מאיתנו יש לו בחיים נקודות משבר. זמנים לא טובים. לפעמים זה יכול להיות מבחינה בריאותית. פתאום השם ישמור, איזה בעיה. או לפעמים זה יכול להיות מבחינה כלכלית. לפעמים איזה משבר מסוים, שפל. או לפעמים כל מיני דברים. תדעו לכם שדווקא מנקודת השפל, כביכול מהנקודה הלא טובה, משם צומחת הישועה. דווקא מהמקום הכי הכי קשה, משם צומחת הישועה. שמעתי פעם איזה סיפור נחמד על בן אדם עשיר שירד מנכסיו ונאלץ לבקש נדבות מאנשים, ויום אחד הוא הגיע להתארח אצל איזה יהודי בערב שבת, הוא אמר לו אין לי מה לאכול, הוא אומר לו בוא תאכל אצלי. עכשיו באותה תקופה לא היה מקלחת כמו שיש היום בבתים. היו הולכים לבית המרחץ, מתקלחים ובאים. אז הוא הביא לו מגבת וכלי רחצה, ואמר לו, הולך שם לבית המרחץ, תתרחץ. רבע שעה, 20 דקות, שעה, שעתיים, שבת עומדת להיכנס, הבן אדם לא חוזר, האורח לא חוזר. אמר, השם ישמור, יכול להיות לפעמים אנשים עם ההבל, עם החום של בית המרחץ, יכול להיות, אולי הוא יתעלף, אפשר לדעת מה קרה לו. בקיצור, הוא הגיע לשם, הוא רואה את הבן אדם, ללא בגדים, ורוקד, רוקד. הוא אומר לו, בוא'נה, מה אתה רוקד? תתלבש. רוקד, רוקד. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, גנבו לי את הבגדים. הוא מסכן, נכנס להתקלח שם, להתרחץ, בא מישהו, בטעות, לקח את השקית שלו, הלך, השאיר אותו בלי כלום. אומר לו, אז מה אתה רוקד? אמר לו, כי מפה אי אפשר לרדת. מפה אפשר רק לעלות. כשאתה מגיע לכזה שפל, אי אפשר לרדת יותר מזה. לכן אני רוקד, אני יודע שמפה אני רק מתחיל לעלות בחזרה. ושמעתי פעם סיפור, אני לא יודע אם הוא אמיתי או לא, הרעיון שלו אמיתי בוודאי. היה פעם איזה עשיר גדול שיצאו לפיקניק על שפת הים, הוא ובני המשפחה שלו. והוא לא אכל ושתה בחד פעמי, הכל סט של חרסינה ועניינים וזה. ואז ישבו שתו בספלי קפה ככה של חרסינה מעודרים, איזה כוס קפה, ופתאום נפלה לו כוס הקפה מהיד, והתגלגלה בגל, ולקח את הכוס של הקפה, חסר עכשיו בסט המכובד של החרסינה, חסר לו הכוס קפה שלו. אחרי כמה דקות, מגיע גל נוסף, פלט את הכוס בחזרה. הוא התחיל לבכות. התחיל לבכות. לא הבינו למה, הנה, הכוס חזרה, יש סט מושלם, שתק, בחר. באמת מאותו היום התחילו הנכסים שלו לרדת, עד שהוא הפך להיות עני מרוד, ויום אחד הוא עומד בתור שם בלשכת התעסוקה ומחכה שם, אני יודע מה, לקבל איזה דמי אבטלה או דמי איזה משהו. בלשכת התעסוקה היו שתי קומות. בקומה השנייה ישבו שם פקידים. אחד הפקידים שתה קפה, ולא יודע למה, הוא החליט שהוא זורק את הקפה, את השאריות של הקפה מהחלון. ומכיוון שהוא היה שם איזה תור ללשכת התעסוקה, אז הוא עומד שם.
ופתאום נשפך עליו הקפה בוץ, כאילו מבין כל אלה שעומדים, הבוץ נופל דווקא עליו. הסתובב, אמר אני לא חותם בלשכה, הכל בסדר. חזר בחזרה ובאמת התחיל לסגסג מאותו היום. אז שאלו אותו מה, אז אמר להם ככה, ביום שהכוס שלי נפלה והתגלגלה לים, והים החזיר לי את זה בחזרה, אמרתי זה פסגת ההצלחה. אין דבר כזה שהים בולע משהו ומחזיר לך אותו. שהים בלע והחזיר, לא יכול להיות הצלחה יותר גדולה מזו. מפה השם ישמור, אפשר רק להתחיל לרדת. לכן התחלתי לבכות. שעמדתי שם בתור ללשכת התעסוקה, מבין כולם הבוץ נופל דווקא עליי, מפה אי אפשר יותר לרדת. מכאן אפשר רק להתחיל לעלות. נקודת משבר זה נקודה שאנחנו תמיד יכולים למנף אותה, ולדעת שמפה אפשר רק לעלות. מפה אנחנו יכולים להגיע כלפי מעלה. וזה למעשה, אתם יודעים שביום תשעה באב אסור ללמוד תורה. אז מה עושים? אז לומדים דברים לא טובים, כמו ספר איוב, כמו ספר ירמיהו, כל מיני דברים ככה שגורמים לצער וכאב. איוב זה אחד הדוגמאות, למשל, לאדם שהסבל תקף אותו בצורה הקשה ביותר. אגב, מי מכם יודע כמה זמן איוב סבל? שנה. כמה זמן איוב סבל? שנה. 12 חודש. זהו. 12 חודש, אבל מה שהוא סבל, סליחה, בשנה הזו, זה אפשר לצאת מדעתם. השטן, אגב, ניסה אותו. כל הסבל של איוב, ככה כתוב בספר איוב, אגב, מי שכתב את ספר איוב, לפי חלק מהמקורות, זה משה רבנו. הוא בן דורו של משה. אוי, היהודים? מה? היהודים? לא, איוב לא היה יהודי. איוב היה נשוי לדינה בת יעקב. זו אשתו שאמרה לו ברך אלוקים ומות, וזו הייתה אשתו, דינה בת יעקב. היא הייתה נשואה לאיוב, אבל הוא היה גוי, אבל היה ישר וטעם וירא אלוקים. זאת אומרת, מה שגוי חייב, הוא עשה את מה שגוי חייב. ואז אלוקים אמר לשטן, ראית את עבדי איוב, הוא אדם נאמן. אמר לו השטן, בוא נבדוק אותו. מה זה נאמן? היה לו 3 בנות, 7 בנים. צון, בקר, נכסים, עושר, עושר בעין, עושר באלף, היה לו את הכל, בטח יהיה נאמן, למה לא יהיה נאמן? אמר לו, השטן, תן לי, אני מגרד אותו קצת, ואתה תראה איך שהוא מזמר זמירות אחרות. אמר לו, תנסה, רק דבר אחד, אל תהרוג אותו. אמר לו, כאילו, שבור את החבית ותשאיר את היין, אל תהרוג אותו. השטן עשה הכל חוץ מלהוציא לו את הנשמה. זאת אומרת, הוא הוציא לו את הנשמה, אבל מה שנקרא בסלנג שלנו, הוא לא פגע בו, הוא פשוט הציק לו בלי הפסקה, אבל הוא לא פגע בו. בהתחלה נהרגו לו הילדים, הבנות שלו והבנים, ואחרי זה שדדו אותו ושירו אותו רק מנכסה, ואחרי זה נשרפו לו הנחלות, ולאחר מכן היה לו, התחיל שם איזה פצעים, איזה גירודים, הוא היה יושב בחול ובאפר, הוא קילל את היום שהוא נולד, אבל הנשמה לא יצאה לו מהגוף. אבל את הקדוש ברוך הוא לא פתח את הפה לרעה, כי הוא ידע שכל האיסורים האלו זה מלמעלה. לאיוב היו 4 חברים, ושהם שמעו שהחבר שלהם סובל, זה אגב חברים אמיתיים. חברי אמת, שטוב לך ויש לך הרבה חברים, בסדר, רוצים טובות. שבן אדם נשבר, והחברים מגיעים, זה מראה על חברי אמת. והם באו וישבו איתו, כתוב, ישבו איתו על הארץ, כאילו השם ישמור להם קרה האסון הזה. וכל אחד התחיל להגיד לו, אולי עשית עבירה כזו, אולי עשית עבירה... כלום! איוב היה נקי, באמת היה נקי. אז למה הוא סבל? השאלה הזו מסתובבת כל הספר, שאלת הלמה, למה? 40 פרקים ספר איוב. כל הזמן יש את הלמה, והם אומרים, אולי עשית ככה, אולי ככה. הוא אומר להם, לא, ולא, ולא, דוחה את הכל, הוא לא עשה כלום. הוא אומר, אני לא מבין למה נפלו עליי עם כזה אסון. בפרק 40, פרק מם, שם כתוב, ויען השם את איוב מן השערה, כביכול מתוך המאומה, ואז הוא שואל את איוב, הוא אומר לו, תגיד לי, אתה יש לך שאלות, למה? הוא אומר לו, היום אתה צדיק גדול אתה, נכון? אתה יודע מי אתה איוב? ככה הוא שואל אותו האלוקים. איוב אמר לו, אני איוב, מה זאת אומרת, מי אני? אני יודע מי אני. אמר לו, אתה יודע מי הנשמה שלך? אומר לו, לא. אתם יודעים, יש נשמות מגולגלות. זאת אומרת, הנשמה שלנו הייתה פה פעם אחת בעולם הזה. כנראה,
שלא עשתה את כל מה שצריך לעשות. הורידו אותה פעם שנייה. וזה אנחנו, דיברנו על זה כמה פעמים, שהאני האמיתי זה הנשמה. והנשמה שלנו, ככה האריזה ליום, זה היום של ההילולה שלו, האריזה למר שכל הנשמות בדור שלו לפני 400 שנה, כל הנשמות מגולגלות. הן נשמות שכבר היו בעולם הזה והתגלגלו. והם צריכים להשלים תיקון. אז האריזה אומר, מה אנחנו צריכים להשלים? הזכרנו את זה פה במסגרת השיעורים, כמה פעמים. איך אני יודע מה התיקון שלי? אומר האריזה, מה שקשה לך, זה התיקון. יש אנשים שהם מאוד מתעצבנים. כל דבר מרגיז אותם. אז התיקון זה מידת הכעס. יש אנשים שלא מתעצבנים, אבל הם מאוד עצלנים. אתה אומר לו, בוא נעשה מה, מחר. אנשי המחר, הכל מחר, דוחים למחר. עצלות. אז העבודה שלך זה עצלות. יש אנשים שהשם ישמור הם שקרנים. כל הזמן משקרים. אז העבודה זה מידת האמת. ויש אנשים שלא מסוגלים לשקר. הוא רק משקר, הוא מחייך, הוא מסמיק, הוא זו, ואתה לא צריך לדבר, אני יודע ששיקרת. ויש אנשים בלי למצמץ בעיניים, כמו עוברים פוליגרף, משקרים עם פוליגרף, אין תזוזה בלב, פאק, אין כלום. מאמינים בשקרים שלהם. גם, איך שתרצי תגדירי את זה, אבל במצב כזה, זה עבודה לשקר. אומר האריזה על מה שקשה לך, זה התיקון שלך. אמר לו, אתה יודע מי אתה איוב? היום אתה אדם צדיק, סובל, כולם בשכונה מסתכלים, אומרים, תראו מה זה איוב הצדיק סובל. אתה יודע מי הנשמה שלך? איוב לא ידע. ואז הקדוש ברוך הוא גילה לו. אמר לו, תחת המשפט, אתה היית ביסדי ארץ, אתה היית בבריאת העולם, אתה יודע מה התוכניות? אומר לו, הנשמה שלך זוהי נשמתו של תרח אבי אברהם. תרח ש... הסגיר את אברהם אבינו לנמרות שישרפו את הבן שלו. תרח שהיה האנטיתזה של אברהם אבינו, והפיץ בכל העולם עבודה זרה. אברהם אבינו גדל, כתוב, הרמב״ם כותב, בבית של עבודה זרה. היה לתרח חנות לממכר אלילים, הוא לא היה עובד. יש כאלה עובדים עבודה זרה, אבל זה רשע גדול. יש כאלה, לא רק שהם עובדים עבודה זרה, הם היו מזכי הרבים. הם היו גם מוכרים עבודה זרה. ותרח היה מאלו. היה מהכופרים הגדולים בבורא עולם. הוא אומר לו, הפעם אתה מתקן. הפעם אתה מתקן. הוא לא חזר בתשובה, תרח? תרח, לא כתוב שחזר בתשובה. אשתו של תרח לא הייתה בגלגוש. אמתלאי בת קרנבו. של דינה? לא. דינה לא הייתה קשורה, לכן דינה לא מתה ולא סבלה. אני חושבת שזה רע שהוא שם אותך. שהוא מביא שזו הייתה דינה? אני צריך לראות את זה בפנים? לא ידוע לי. לא ידוע לי. לכן, עד רבה, נשמח לראות. לכן דינה לא סבלה איתו. מי שסבל זה רק איוב. איזו שעזרה לו. היא סבלה. זה היה קושי. אבל הסבל של איוב, הילדים זה היה רק אמנת פתיחה. אם קוראים מה כתוב שם באיוב, זה אמנת פתיחה של מה שהוא סבל. אחרי זה התחיל סבל מרורים. אגב, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, בשנה הזו שסבלת, תיקנת. ומה עכשיו? אומר לו, כל מה שהיה לך, תקבל פי שניים. ואז נולדו לו כפול ילדים, כפול בנים, כפול בנות, נחמה על אלה שנפטרו, וגם מבחינת הרכוש, הכל הוכפל כמה וכמה פעמים. וזה למעשה מסמל איוב. איוב מסמל את נקודת השפל מצד אחד, ואת נקודת הצמיחה מהצד השני. ולכן, אם רוצים קצת אמונה, הרמב"ן כותב בהקדמה לספר איוב, שמי שרוצה לדעת את דרכי השם, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כל המערכת הזו ילמד ספר איוב. ואז הוא רואה שהכל מדוקדק, והכל מחושבן, וכל הדברים הם מגיעים על פי חשבונות שמיים, בצורה המדהימה ביותר. זה למעשה מסמלים הימים הללו, וזה אנחנו יכולים ללמוד מזה. הימים הללו יכולים להתהפך לנו לטובה ולברכה. אנחנו יודעים על פי המסורת שנולד המשיח, ועל פי המסורת אנחנו יודעים שגם עתידה הגאולה להתרחש, ובימים האלו הם יתהפכו מ-216 שעות קשות ל-216 שעות הכי משמחות שיש לנו במעגל השנה. וזה יכול להיות במהרה בימינו. השאלה היא איך עושים את זה. חז"ל אומרים לנו שהדרך שבה קלקלנו, זה הדרך שבה נבנה. אם קלקלנו באבון שנאת חינם, שנאת חינם זה הרכילות הקטנה, זה חוסר הפרגון, זה הדרך שבה אנחנו רואים את השני תמיד באופן שלילי. אם השני מצליח באיזה משהו, קשה לנו מאוד להשלים עם הדברים האלו, קשה לנו מאוד לקבל את זה. פה נמצאת העבודה שלנו.
בימים הללו, אם אנחנו רוצים להתחזק, אז להתחיל לראות את השני באור חיובי. לפרגן אחד לשני. לא, אבל הוא לא בסדר. נכון, הוא לא מושלם, וזה לא משנה מי זה ההוא הזה. זה יכול להיות אישה לבעלה, זה יכול להיות הילדים, זה יכול להיות חברים בעבודה, זה יכול להיות שכנים, זה יכול להיות בני משפחה, דודים וכולי. נכון, אף בן אדם לא מושלם. אני מבטיח לכם שהמושלמים לא נמצאים פה. אני, אתם, כל מי שנמצא כאן, לא מושלם, צריך לתקן את עצמו בחיים. אבל למה להסתכל על החצי כוס הריקה? העבודה שלנו זה לחפש במה בן אדם כן טוב. ואני מבטיח לכם שאין בן אדם שלא תמצאו בו משהו טוב. אין. גם הבן אדם שאתם הכי הכי לא סובלים אותו, חפשו באמת, תמצאו משהו טוב אצלו. אז על המשהו הטוב הזה צריך להתמקד. זה העבודה שלנו. העבודה של הימים האלו זה לנסות לפרגן אחד לשני. אז אני רוצה להתחיל ככה, כמו שמדי מפגש אנחנו משתדלים לרדת לרמה הפרקטית והמעשית, עם מה אנחנו יוצאים מכאן. אז מה שאנחנו יוצאים מכאן זה בצורה הבאה. בוא נתחיל קודם כל עם מי שאנחנו אוהבים, נכון? עם מי שאנחנו אוהבים, קל לנו לפרגן לו? קל. אז בוא נתחיל לפרגן בדיבור, ממש בדיבורים. להביע מילות של פרגון לאלה שאנחנו אוהבים אותם. לאט לאט לנסות לרדת לכאלו שאנחנו אוהבים אותם, לייט. לא, איך אומרים? בסדר, נחמד. לא אוהבנו איתם, לא היה לנו איתם שום דבר. ושם למצוא נקודות טובות ולפרגן. המעגל הרחוק יותר זה אלה שאנחנו לא מסתדרים איתם. אבל אני רוצה להגיד לכם, זה באמת כמו שאומרים, השלב הקשה. גם שקונים משחק לילדים, אז יש שלב א', למתחילים, בינוני, והשלב הקשה. אז אין עניין לקפוץ לדבר הכי קשה, כי בטוח לא נחזיק מעמד, אלא אם כן באמת מדובר באנשים מאוד רוחניים וצדיקים. אבל אני מדבר על בני אדם כמוני, הדרך להתחיל בעבודת השם, כמו בכל דבר שאנחנו מדברים על זה, זה לקחת משהו קטן. אז בואו נתחיל מהמעגל שאנחנו מצליחים איתו, ממנו נעבור למעגל שדורש מאיתנו קצת מאמץ, לא כל כך קשה, אבל קצת מאמץ, ואחרי זה נעבור למעגל הקשה, שזה המעגל הרחוק יותר. אני אומר לכם, אם אני וכל אחד מאיתנו יעשה ככה עם הקבוצה הקרובה אליו, אנחנו מקרבים את הגאולה. כי מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, יש לה מעגל, זה כמו שזורקים אבן לים, והאבן יוצר את הבאות. ובעידן שלנו, אני רוצה, למדתי הרבה מאוד מהעידן המודרני. פעם היית מדבר עם בן אדם, דיברת איתו, הייתי מדבר איתכם, מי שפה פה, מי שלא פה, לא פה, אולי היה שומע, אומרים לו ככה, ככה. היום בעידן התקשורת האונליין, אתה יכול לדבר, וצ'יק צ'ק מעבירים את זה בקבוצות, זה עובר מקבוצה לקבוצה, אתה יכול תוך כמה דקות להיחשף לעשרות אלפי, מאות אלפי ואפילו מיליוני אנשים. כי אחד מעביר לשני, טיק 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 טיק, זה עובר מהר. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא גילה לנו סוד. לצערנו מעבירים הרבה שטויות, כן? לא עוברים שם דברי חוכמה במיוחד. אבל תתפסו את העיקרון. אם את עושה מצווה, המצווה הזו יכולה לעבור מהר. מילה טובה, אז יש מעגל, זה קבוצות. זה עובר מקבוצה לקבוצה, זה סוג של טבעות. אתה מתנהג בצורה מסוימת, זה משפיע. זה משפיע על החבר שלך, גם הוא יש לו חברים. גם לחברים יש חברים. וככה אנחנו יכולים בעזרת השם לעורר את הגאולה בעם ישראל. אבל גם בלי תוכניות גרנדיוזיות, לאומיות, אפשר לתוך תוכנו. כל אחד יכול לבוא אחרי 120 לשמיים. הקדוש ברוך הוא יגיד לו, מה עשית בשביל המשיח? אומר לו, ריבונו של עולם, עשיתי קצת אהבת חינם. רציתי לקרב את הגאולה, לא הצלחתי, אבל עשיתי. עשיתי קצת, החבר שלי עשה קצת, כל אחד עושה משהו. המשהו הקטן הזה, לפחות לשמיים, נוכל להגיד, ריבונו של עולם, אנחנו עשינו משהו לקרב את הגאולה. אתה לא הבאת את המשיח מסיבה שאתה בוחר, בחרת, לא משנה. אבל אנחנו לפחות קירבנו את הגאולה. בעזרת השם, בואו נצא מכאן, עם החלטה קטנה, להגיד מילה טובה. לראות את הדבר, את החיובי בכל אחד, ולא לחפש את החסרונות שלו, כי חסרונות יש מלא. אבל חיובי, זה דורש טיפה התבוננות. להתחיל עם אלה שקל לנו איתם, ובעזרת השם לאט לאט לעבור למעגלים שיותר קשה לנו בהם. ככה אנחנו בעזרת השם נקרב את הגאולה. אני רוצה לסיים. במספר הלכות וגם זרע שמשון בעזרת השם שאנחנו
כמידי מפגש עושים את הסגולה של הזרע שמשון, הייתי רוצה לסיים במספר הלכות שקשורות לתשעה באב. השנה התשעה באב חל ביום השבת. וזו הסיבה שכיוון שבשבת לא צמים, כי אין אבלות בשבת, לכן דחו אותו חכמים ליום ראשון, וזה, כמו שאומרים, מביא לנו אתגרים. מתי עושים הבדלה, איך עושים הבדלה, מי שותה את היין, איך עושים בסמים, נר, מה בדיוק עושים? אז ככה. השנה, בשונה מכל שנה, אפשר לאכול בשר, לשתות יין, עד שרשם השקעת, זאת אומרת, סעודה שלישית, אפשר... אני רוצה להגיד לכם שאחד מהדברים שעוזרים מאוד להקל על הצום, רגע אחד. השבת הזאת. השבת הקרובה. בעזרת השם שזה יתבטל, כן? במהרה בימינו. ההלכות שאני אומר עכשיו בעזרת השם שלא יהיו מעשיות. רק תיאוריה. אבל אם חס וחלילה זה יתרחש, אז שנהיה ערוכים לזה. השבת הזאת זו שבת רגילה. אוכלים, שותים, אוכלים בשר, שותים יין. אני יודע שיש עדות שבשבת חזון לא אוכלים בשר, אוכלים איזה בשר מסוים. לא יודע. לא יודע איך זה אצל הטוניסאים. בכל מצב, בתפוצות ישראל, אני יודע שיש עדות אצל המרוקאים שקצת יש להם איזה עניין עם זה. על פי ההלכה, אסור בשבת לנהוג מנהגי אבלות. לא נוהגים, גם השם ישמור שיש אבלות ממש, על אבא ואמא, שזה הכי חמור. שבת, אוכלים בשר, שותים יין ושרים שירים, ושבת זה מחוץ לעניין. אז השבת הזו זה לא שבת של אבלות. הכל אוכלים רגיל. חשוב מאוד כדי לעבור את הצום בצורה טובה, להרבות בשתיית מים. כמה שיותר לשתות מים, לאט לאט. מי שיכול לשתות 3 ליטר מים, מאוד מקל על הצום, ולשתות את זה לא במכה אחת. לשתות את זה בקונטיניוס, כוסות. למה? כי הגוף ככה נהיה רווי יותר. מי שלוקח בקבוק מים ומגרגר אותו, אז כמעט כל המים יוצאים החוצה. אולי שטף את הכליות שלו, זה כן, אבל זה לא נספק בגוף. שמים יספקו בגוף, זה דורש שתייה איטית יותר, ולאורך כל היום. 24 שעות לפני הצום, מתחילת השבת, תתחילו לשתות הרבה מים, תשתדלו להימנע משתייה מתוקה, מיצים, קולות, כל הדברים האלו, תשמרו את זה להזדמנויות אחרות, לא מטיבים הצום. חובבי הקפה והקופאין, מומלץ לא לשתות ב-24 שעות הקרובות, הקופאין סופח נוזלים, אז חבל, שלא יהיה קשה. מה שניתן, תורידו. אדם יכול להקל מעצמו על הצום אם הוא נערך נכון. דבר נוסף, סוכר, כמו של אבטיח, סוכר כמו של מיץ ענבים. מיץ ענבים הוא מתפרק לאט בגוף, כמובן למי שאין לו בעיית סוכר, אני לא מדבר על חלילה אלה שיש להם. מי שאין לו בעיית סוכר, מומלץ להרבות בשתיית מיץ ענבים או באכילת אבטיח. הסוכר מתפרק לאט בגוף ונותן תחושת צבא גם ליום הבא. אז להקפיד על שתיית מים מרובה, ואכילה של אבטיח או אכילה של או שתייה של מיץ ענבים. השנה אפשר לשתות מיץ ענבים ממש עד הצום, הרי בשום שנה אסור, כי לא שותים בתשעת הימים יין. אז כל שנה אסור לשתות מיץ ענבים. לכל ענבים. מה? אפשר לכל ענבים, זה כן. אבל מיץ ענבים אי אפשר לשתות. השנה אפשר לשתות מיץ ענבים, הפירוק שלו הוא איטי בגוף, וזה נותן תחושה טובה, רעננה. הכנה נכונה לצום, מאוד מקלה. הצום עובר הרבה יותר בקלות. מוצאי תשעה באב. לא מחליפים נעליים עד שהשמש שוקעת, ואז מחליפים לנעלי בד. מתחילים מנהגי אבלות 20 דקות אחרי שקיעת החמה, שזה צאת השבת. אין הבדלה. מה לעשות? כי אף אחד לא יכול לשתות מיץ ענבים. תכף אני אדבר על חולים. שנייה, מיד אני אדבר על חולים, אני מדבר כרגע לאנשים בריאים. אין הבדלה. בבית הכנסת מדליקים נר בלבד, אין בסמים, כי לא מריחים ריחות כאלה מהנגים וכולי, זה זמן של אבל. הבדלה עושים במוצאי תשעה באב, יום ראשון בערב. שוברים את הצום עם הבדלה. לוקחים כוס יין ואומרים המבדיל בין קודש לחול. אין הדלקה של נר, כי נר זה רק במוצאי שבת. ואין בסמים, כי בסמים זה רק במוצאי שבת. אז השנה שבמוצאי שבת אין כלום, אז עושים רק הבדלה על כוס יין במוצאי תשעה באב ביום ראשון, ולאחר מכן אפשר לפתוח את הצום ולאכול. מה קורה לאנשים חולים
שצריכים לאכול בצום של תשעה באב, יעשו הבדלה במוצאי שבת. אבל את ההבדלה לא עושים עם פסוקים ועם שירים כמו שעושים כל שבוע, נקי. בורא פרי הגפן, בשמים, נר והמבדיל בין קודש לחול. זהו. בלי שירים ובלי פסוקים ובלי ברכות ובלי שום דבר. נקי. נטו הבדלה. ולאחר מכן הם יכולים לאכול. מי נקרא הגדרה של חולה? אנשים שיש להם בעיות לב כמובן, בעיות סוכר, כל מיני בעיות, אם הם כמובן לוקחים טיפול תרופתי מסוים, אלה שנוטלים אנטיביוטיקה, מחמת כל סיבה שהיא, או אנשים שיש להם בעיה רפואית מסוימת שהיא מונעת מהם לצום. אין מצווה לצום ועד רבה. מי שלא מרגיש טוב ואומר יאללה אז בוא נצום, הוא דובר עבירה. הוא יכול לסבך את עצמו. חס וחלילה, הגוף חלש, ואם מחלישים אותו עוד קצת, אז אפשר לסבך אותו בדברים אחרים. לכן, אם אדם יש לו איזה בעיה בריאותית, כמובן להתייעץ, אבל ברמת העיקרון, יש בעיות בריאותיות שבהם אסור לצום ביום תשעה באב, לאכול, לשתות, לא עוגות קרמשנית, כן? אבל מה שצריך, מה שצריך, שאדם יאכל את האוכל כדי קיום גופו, לא מצד אחד ממתקים ולא מצד שני, לא צריך לצום, הכל בצורה מאוזנת, התורה היא דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, אדם צריך להיות בצורה שקולה ומאוזנת, כמובן להתייעץ עם רב, לדעת באמת אם המצב הרפואי מצריך או לא מצריך את העניין הזה של צום תשעה באב. מה שנקטתי פה זה מחלות כלליות ומחלות שדורשות מאנשים לא לצום מחמת הסיבה הזאת. זהו זה, בעזרת השם שהיום הזה יתהפך לנו לססון ולשמחה, שנזכה לראות את זה במהרה בימינו. אנחנו נסיים בחידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון. על פי בקשת בעלת הבית, אנחנו הבאנו לכאן דיסקים של זרע שמשון, שיהודי צדיק אחד לקח את כל השיעורים שאנחנו מוסרים ביביע עומר בבני ברק אצל הרב יגאל כהן, כל שבוע אני מוסר שם השיעור עם חידוש קטן של הזרע שמשון. 5 דקות. כמו שאנחנו עושים פה 5 דקות פעם בשבוע, והוא אסף את זה על כל הפרשות שבוע. בראשית, נוח, לך לך חיי שרה, 5 דקות חידוש. אז זה יכול מאוד להקל. אלה שלפעמים מתקשים קצת ללמוד, אז זה יכול מאוד להקל, יכולים לשמוע את החידוש, וזה מנגיש להם את זה בצורה נעימה. גם יש שם את הפתיחה, שזה מסמל על הרעיון, מה זה הזרע שמשון, מה זה הסגולה. יש את זה גם בדיסק, אז בעזרת השם בסיומה של ההרצאה, ניתן לפנות לבעלת הבית, והדיסק הזה לזיכוי הרבים. מי שיודע, אני חושב שהבאתי מספיק, כמות די מספיקה, מי שרוצה לזכות עוד מישהו, גם יוכל להביא, ואם יהיה צורך, אז נביא עוד. תאמרי לי, אז אנחנו בעזרת השם נביא עוד. במקביל, בעזרת השם יתברך, עומד לצאת ספר בקרוב, של הביאורים על הזרע שמשון, זה כבר ממש נמצא בשלבים אחרונים, ובעזרת השם גם זה יהיה ספר שמצד אחד דף אחד יהיה את הזרע שמשון על לשונו ולאחר מכן מאמר שמבאר את הזרע שמשון בשפה שווה לפי השפה המקובלת אצלנו אז מי שירצה יוכל גם לקרוא את המקור ויוכל גם לקרוא את הביאור קצת יותר בהרחבה לאלה שמתקשים בקריאה של הספר אבל זה בעזרת השם יצא בקרוב אנחנו נסיים בחידוש נחמד מאוד שהזרע שמשון מביא מפרשת השבוע הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. כידוע, בפרשות האחרונות יש התורה מתארת בהרחבה, שבנות מדיין החטיאו את בני ישראל וכולי, והקדוש ברוך הוא דורש נקמה מהמדיינים, כי הם כפו את הבנות שלהם להחטיא את בני ישראל. אז המדיינים היו אשמים. הנקמה הזאת צריכה להתבצע דווקא על ידי משה רבנו. והזרע שמשון שואל, למה דווקא על ידי משה? אם לא משה, יש את יהושע בן נון, גם יהושע נלחם יפה מאוד את כיבוש הארץ, אז הוא עושה עוד איזה מלחמה עם המדיינים, למה דווקא משה רבנו צריך להילחם עם המדיינים? אז זרע שמשון עונה ביאור נפלא, הוא אומר על פי הקבלה, הוא אומר, משה רבנו גדל במדיין. אם היו באים למדיינים ורוצים לנקום בהם, המדיינים היו אומרים, אופה, מה אתם נוגעים בנו? אתם יודעים על מי שאמרנו? שמרנו על משה רבנו, שיש נשמה קדושה ששומרים עליה, הכלי, כך אומרים המקובלים, הכלי ששומר עליה הופך להיות תשמיש קדושה. כי
כביכול המדיינים שמרו על משה רבנו, כי משה גדל במדיין, אז הם כאילו כלי של קדושה, שמרו על הקדושה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך אתה. אם אתה תנקום, אתה תוכיח להם שלא רק שלא שמרו עליך, הרי מי שקצת יודע, הם הכניסו את משה רבנו לכלא, ועשו, משה רבנו סבל במדיין. אם הייתם שומרים עליו, הוא לא היה סובל. מי יכול לתת את ההסבר הזה? רק משה רבנו. לכן אומר לו, אם אתה תלך ותנקום, זה מראה שהמדיינים לא שמרו עליך, וממילא הם לא נקראים תשמיש של קדושה. מה זה נוגע לענייננו? זה משה רבנו, מה זה נוגע לענייננו? בזה נסיים. לכל אחד מאיתנו יש נשמה. הנשמה היא קדושה. הנשמה נמצאת בתוך כלי. הכלי זה הגוף, זה הגוף שלנו. השאלה שלי היא כזו, האם הגוף הוא תשמיש קדושה, או שהגוף איננו תשמיש קדושה? זה תלוי. אם הגוף שומר על הנשמה, עוזר לנשמה לקיים מצוות, להניח תפילין, לשמור על הפה, להתנהג בצורה נכונה, לשמור שבת, אז הגוף הזה עזר לנשמה, הוא הופך להיות תשמיש של קדושה. לכן כתוב, בתחיית המתים יקום הגוף. מה אתה קשור לתחיית המתים? התשובה היא, אני עבדתי, גם אני הייתי עם הנשמה. שהתחיית המתים תגיע, גם הגוף מקימים אותו, הוא שותף מלא בעסקה. אבל אם חס וחלילה, הנשמה נכנסת לתוך הגוף, אבל הגוף לא עוזר לנשמה, לא עוזר לנשמה לקיים מצוות, אז לא רק שהוא לא שמר, הוא הזיק. אז פה חס ושלום, זה לא תשמיש של קדושה. אז מה הגוף שלנו? כל אחד מאיתנו יחליט. אם ניקח את הנשמה וניקח את הגוף ונעזור לקיים את המצוות, הגוף שלנו הופך להיות קדוש. לכן בכל הברכות אנחנו אומרים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, שעל ידי המצווה הגוף הופך להיות קדוש יותר. ואם חס וחלילה לא, אז הגוף חלילה הזיק לנשמה. מה שנותר לי לברך את כולנו, שהגוף שלנו ילך ביחד עם הנשמה לעבודת השם יתברך מתוך שמחה, קדושה וטהרה, ושנזכה להרבות אהבת חינם, בעזרת השם שנצא מפה עם קבלה טובה, לראות מעלת חברנו ולא חסרונו. תודה רבה לכולם על ההקשבה.